כמעט שנה כבר היא סוגרת 19 משחקים בכל המסגרות, משחקי בית שמכבי חיפה לא מפסידה. לעומת זאת ביתר ירושלים בעשרה משחקי חוץ העונה בכל המסגרות לא ניצחה אפילו לא פעם אחת. נראה אם היא תצליח לשבור גם את המחסום הזה. אני חושב שזה רק השער שהוא ספג, אני חושב שכל הכניסה שלו לתפקיד וכל הדרך שבה הוא מתפקד מוכיחה שיש בו פוטנציאל גדול. וגם על ורמוט שמגיעים לאזור שלהם. דגל עולה. שני שערים בלבד, זה המאזן של איתי שכטר עד עכשיו בעונה הזו. לפני שבועיים הוא כבש שער נהדר מול הפועל תל אביב שלא הספיק לרן בן שמעון. ביתר סיימה רק בתיקו אחת בטדי. מריו מוסה עם כדור החוץ. מצק בא לקבל. עוד כדור חוץ בזכות חיפה. ידי. קיינן. נגל מאחר הוא הפרטנר של דקל קיינן היום במרכז ההגנה של מכבי חיפה. לאזר לעברו של ריאן. שחקני ביתר ירושלים מאוד מאוד צפופים,
ולא מאפשרים להם להעביר את הכדור לנתיב פנוי, ואנחנו רואים את זה, עמיחי, ששתי הקבוצות עדיין לא הצליחו לנצל את השחקנים הקדמיים שלהם, בעיקר מבטלות אחת השנייה. מורי עם כדור ארוך, אבל ללידור כהן יהיה קשה להשתלט. שניים שיתפו פעולה בבני יהודה. היו ימים. אייסטר. אייסטר נעצר בעבירה של גארי קגלמאכר. לא. עומר פפיר, עבירה של הגרמני על האורוגוואי. מכבי חיפה לא מדייקת, עמיחי, כגלאזר, הם מכריחים אותו לבעוט כדור, והכדור הזה הופך להיות כדור של 50-50, וזה נובע מהלחץ הגבוה של ביתר. ביתר לא מאפשרת למכבי חיפה לנהל את המשחק. רועדה. הכל סטטי. רועדה מחפש את האיש הפנוי ולא מוצא אותו, עכשיו זה מגיע למורי. רעלי מחכה לכדור. ריימן שולח את זה לעברו של אוזרלי. קלטינס, קיינן, שוב מורי. ושבע דקות של ניסוי ותהייה מצד שתי הקבוצות. ביתר מחזיקה יותר בכדור. עכשיו איימנדר לכהן. מול ישמעאל ריאן, גם נטע לביא בא לעזור, אבל לידור כהן הולך קדימה וגם משחרר משהו שאפשר אולי לקרוא לו בעיטה, אבל זה לא באמת מסכן את זה. אבל אני חושב שפה בצורה מסוימת יש מיסמץ'. יש, אני חושב שלידור כהן יכול לנצל את זה שריאן הוא לא מגן קלאסי. הוא לא מגן קלאסי, הוא קודם כל חושב קדימה, וראינו שהוא נכנס פנימה, יותר קשה לו עם רגל שמאל לעשות את ההגנה. שוב לידור כהן לקלאודמיר. בינדר כהן קלטינס לא קגל מאחר. שוב קלטינס מנסה להגיע אל הכדור הזה. עכשיו רואי קיאט מול שלושה, לא משתלט. עמיחי, תראה עכשיו איפה ורמוט וקיאט משחקים. חיפה משחקת 4-3-2-1, שוורמוט וקיאט נכנסים יותר לאמצע, מה שאומר שלביתר יש את ה... יכול גם לאוזרלי וגם לאייסטרי לייצר יותר פעולות דרך הקווים, הם צריכים לנצל את זה. הנה עכשיו הם משחקים על הקו ושם נמצא כהן, ואייסטר שמע אותך והוא כבר הולך קדימה. הנה ההגבהה שלו, כדור חזק מדי, אבל זה מה שביתר ירושלים צריכה לעשות. נכון, כי במערך הזה, אני אמרתי לך גם בפריסה של מכבי חיפה, חיפה לא פרוסה קלאסי, שחקן, שני שחקנים על הקו, אתר ושחקן מתחתיו. הם מייצרים יתרון בזה שיש להם קו של שלושה שחקנים באמצע, קשרים חזקים, אבל מצד שני הם חשופים באגב. רלי עם כדור החוץ. רועדה ממשיך אותו ללידור כהן. מרגישה לא רע בכלל בדקות הראשונות של המשחק הזה, הכדור בעיקר ברגליים של שחקניה. מכבי חיפה נכון לעכשיו לא נראית כמו קבוצה ביתית. זה נכון, אבל ביתר צריכה להיות מפוקסת וזהירה, כי מכבי חיפה, אם ביתר תצא קדימה, יש לה את היכולת ואת המהירות, בטח עם השלישייה הקדמית שלה, להקוץ אותה. והפוך על הפוך, כשאנחנו מדברים על קבוצה שאמורה להיות יותר דומיננטית במשחק. שוב רועדה, הוא מגיע לקיאט, אתר לא משתלט. רוק לאודמיר, כדור טוב לעידן ורד,
ננסה להמשיך את זה לשכטר, אבל מכבי חיפה יוצאת גם מזה. ועכשיו נראה לי משהו התקפי. גילי ורמוט. תל אביב. עד עכשיו קלאודימיר פתח טוב את המשחק המחאי. בהחלט. עמת הלווי. ריח לקלאודימיר. עדיין לווי. קינן. אבו מאחר. רצק. רצק טועה. וקלטינס שולח את זה להיימינדר. הוא ממהר לעידן פרד. ביתר יוצאת מהר קדימה. בינתיים גם ההגנה של מכבי חיפה חוזרת לעמדות שלה וגארי קגלמאכר עם סגירה טובה. הכדור אמור להיות של מכבי חיפה, הוא עבר את הקו לפעמי, אבל הכוון לא רואה או חושב אחרת. כן, צריך לתת קרדיט להייסלר בדרך שבה הוא הביח את הכדור, הוא נכנס טוב למשחק, הוא צריך לצאת יותר קדימה, לא לחשוש, כי אני מזהה שביתה, כמו שאמרתי לך, יכולה להביך את מכבי חיפה דרך הצדדים. קלטינס עבור לידור כהן, אבל לפחות עד עכשיו רן בן שמעון יכול להיות מאוד מרוצה, בטח מהגישה של השחקנים שלו וגם ממה שהוא רואה הלכה למעשה, בעיקר עצם העובדה שמכבי חיפה עד עכשיו לפחות לא קיימת. היא לא קיימת, היא לא הגיעה לשום מצב, לא למסגרת או לא ליד המסגרת, וזה לזכות שחקני ביתר ירושלים. אליר ענתה כעד ורמוט עבד את זה. כדור קשה עבור שכטר. אבל הוא יישאר של ביתר, כדור חוץ. קלאודימיר. שנה במפגש הראשון בין שתי הקבוצות, ביתר הגיע לכאן ונתנה שתי הקיצות ממש בשלבים המאוחרים של המשחק, אבל שני השחקנים שהבקיעו לזכותה כבר לא כאן. לא דובב גבאי ובעיקר לא עומר אצילי. עטר לא משתלט, עושה גם עבירה על חסוס גואדה. נשאל אתכם בפעם הראשונה הערב, מי השחקן המצטיין לדעתכם? שיקחו את בחירתכם ותזכו בפרסים. תכנון רציף, יבואנית HP ספקטרה 13, המחשב העתק ביותר מבית HP. ותיקח זק, להילחם על זה בקולנוע. השחקן היחיד עם 181 כוחות סוס ו4 שנות אחריות, מי הוא פיר הצולבק? מורי לרועדה לאודמיר שוב רועדה הנה ביתר שוב מנסה ללכת מהאגף אבל הפעם זה לא קורה מורי לידור כהן כבר עברו לא מעט דקות שבוודאי לא מוסיפות לשקט הנפשי של מאמנה של מכבי חיפה, נכון רותם? ממש לא לשקט הנפשי של רנה מולנסטיין, וגם לא לשקט הנפשי של קהד, שהוא בעצמו ניגש למולנסטיין ואומר לו, או אני או גילי צריכים לפתוח קצת יותר לאגף, כי הנה ביתר סוגרים לנו את האמצע, וכרגע הוא מסמל לגילי ורמוט לשחק קצת יותר לאמצע, ושקהד יפתח קצת יותר אמצע. אם הדיאלוג הזה בין השחקן למאמן יעזור, כי עד עכשיו מכבי חיפה לא נראה טוב. אבל הדרך עוד ארוכה. הנה כדור טוב לאיסמעיל ריאן, שחקן שיודע לעשות עבודה באגף. הכדור שלו הולך חזק לצד השני, מגיע עד ורמוט. מוסה מצטרף לעזרה. עדיין ורמוט. הנה הקבעה שלו, ועטר!
מגלח את המשקוף. הנה, מכבי חיפה מגיעה להזדמנות המשמעותית הראשונה בערב הזה, וגם כמעט כובשת. תראה, מכבי חיפה נותנת לבית"ר ירושלים להרגיש טוב רבע שעה, אבל היא הרבה יותר מסוכנת והרבה יותר איכותית בחלק הקדמי, וראינו עד כמה הקרוס, הגבהת הכדור של ורמוט היא מצוינת, המפגש של עטר חייב להיות פנימה, הוא חייב לסיים את זה בשער, אבל עדיין זה הפער המשמעותי בין שתי הקבוצות. החלק הקדמי, אנחנו רואים שביתה, גם כשהיא למרית עין, מצליחה לשלוק בצורה כזו או אחרת במשחק, היא הכרה בחלק הקדמי שלה. היא הכרה בעיקר במשחקי החוץ, כי מתוך 14 השערים שביתה כבשה עונה, ארבעה בלבד היא הבקיעה במשחקי חוץ. לא שחיפה הבקיעה יותר מדי, רק שניים יותר, 16, אבל היא סופגת הרבה פחות. איינבינדר מנסה להיים אבל לא מצליח, זאת שם טעות של קאגל מאחר. עידו כהן חוטף והייסטר מקביע, שוב קאגל מאחר שם נמצא במקום, ועכשיו נטע לביא ומכבי חיפה יכולים לייצר יתרון מספרי מול ההגנה של ביתר ירושלים. יש פה הרבה שחקנים בהתקפה של מכבי חיפה, ורמוט הוא אחד מהם. אלי רנטה, נטע לביא, וצק, בסבלנות הכדור מגיע לאיסמאעיל ריאן מול עידור כהן, כדור טוב, עובר את הראש של קהת למזלה של ביתר ולא מגיע למישהו אחר. אבל ראינו פעמיים שתי התקפות עמיחי רצופות מהאגפים. אולי נראה עכשיו גם את הפעם השלישית, שוב ורמוט, לאטר, וצק, איינבינדר מולו, מה יעשה הצ'כי, הולך לקהת, נטע לביא, כאן גם אפשר ליבות, אבל לביא מנסה למסור, אבל מכבי חיפה סוף סוף הגיע למשחק. היא הגיעה למשחק בהזדמנות הראשונה של עטר, ועכשיו ראינו גם כניסה מצוינת של קהד מקו שני, שבסופו של דבר לא הצליח לתרגם את זה לשער. אנחנו רואים שחיפה, אני כן חושב שקהד, ההערה שלו למאמן שלו היא נכונה, הם צריכים שחקן שישחק על הקו כדרך הצדדים הם יכולים לייצר, ואנחנו רואים שזה בא לידי ביטוי. אלי מחזיר לקליימן, כדור קצת קשה, וקליימן יוצא מזה בשלום. ורד, שכטר, עושה להשתלט, קאגל מאחר שוב נמצא שם, עד עכשיו עושה עבודה טובה מאוד בקו האחורי. רועדה. אין עבירה, יש סגירה של ריאן. אני חושב שהיה פה, הייתה פה קלישה מסוכנת, אני חושב שכן היה פאול פה. גם פפיר חושב כמוך והוא שורק. כן, יש צודק. פה פאול ויש פה גם לדעתי כרטיס. פפיר מסתפק בשריקה לעבירה בלבד. כן, אבל השופט גם צריך לגונן על השחקנים, וקלישה כזו מאחור היא מסוכנת. בוא נראה אם הכדור החופשי גם מסוכן עבור ההגנה של מכבי חיפה. לאודמיר, להייסטר, עידו כהן, מול ריאן, ורמוט בא לעזור, הפעם ריאן עוצר אותו, לאודמיר, עצר מדי, סן מנחם עם ההרחקה. שוב עידו כהן, מול ריאן, קרן, ראשונה הערב, ומי מהקבוצות? הראשונה שתתכבד בעניין הזה היא ביתר ירושלים, ששולחת קדימה גם את גואדה ומורי, המבחים שלה. מה שהיא אומר שהיא חייבת גם לשלוח שלושה שחקנים, לפחות שני שחקנים שיהיו מאחור, ועכשיו אני רואה שהם עושים את זה. רלי ואיינבינדר חוזרים אחורה למקרה שאיכשהו פתאום הכדור יגיע דווקא לאלי רנטר. הכדור חוזר לקלאודמיר ששוב מקביע, הנה ההזדמנות שם. מוסה מצליח להרחיק את זה עד עידן ורד. הופך את זה ישר בנגיעה אחת, אבל אין סכנה לשער של חיפה. רואי קאט. מול שלושה שחקנים, מוציא את המקסימום למזלו, הייתה שם עבירה, אבל... אבל ביתר התכנסה טוב, ראית שלושה שחקנים סביבו. ישעו אותו, בעבירה זה בסדר. נטע לביא. קאגל מאחר מסמן, הוא רוצה את הכדור קדימה, וזה בדיוק מה שהשחקנים שלו עושים.
איבצק. דקל קינן, היה פה נבדל של אתר והדגל עולה. אבל אחרנו לראות את הפעולה של קגלמאחר, עמיחי, שהיא משנה את כיוון המשחק לכיוונו של סם מנחם, שעומד על הקו וגורם לכך שהמשחק יהיה רחב יותר, כי חיפה מבינה שהיא צריכה לרווח את המשחק, יש לה הרבה מאוד כישרון באמצע, אבל היא צריכה לעבוד יותר דרך השחקנים שלה בצד. 20 דקות מאחורינו, עדיין 0-0, הזדמנות אחת טובה הייתה למכבי חיפה, כשאליר ענתר נגח למשקוף. ירושלים מחזיקה בכדור, אבל עדיין לא מצליחה לייצר איומים משמעותיים על השער של גלאזר. איינבינדר, עידור כהן מסמן לו והכדור מגיע לכתובת הנכונה. כהן מול ריאן, אייסטר מצטרף טוב, מצליח להוציא כדור רוחב. הכוון מסמן שהכדור עבר את הקו, אז שוב אנחנו ננצל את ההזדמנות כדי לשאול אתכם, מי השחקן המצטיין בערב הזה? אתם מכירים את הפרוצדורה, סמסו ותזכו, פרסים מתנת. Take the best water, purest alcohol. New Hortitsa is the perfect vodka. Tommy Hilfiger, קולקציה ייחודית של ג'י ג'י חדיד. Tommy Hilfiger, קניין רמת אביב. מי השחקן המצטיין לדעתך? רוברט רדפורד, ברור! חודשיים מתנה בביטוח דירה. גלאזר מוציא את הכדור הארוך. מורי. קליימן. רועדה. הנה זה כדור שמסבך את קלטינס. ובצל חוטף את הכדור. אתר למנחם. שוב אתר. עטר שמכבי חיפה משחקת מהר, היא הרבה יותר מסוכנת. בצק יעד, שוב בצק, מסכדור לא פשוט לריאן, וביתר מוצאת את הפתרון גם לדבר הזה. רועדה לקלאודמיר, להיזהר באזור הזה. לא רק באזור הזה, גם הכדור הראשון שרועדה הוציא לפני דקה כמעט לכיוונו של קלטינס. קלטינס לא מקבל את זה כמו שצריך, וזה מסוכן. הדרך של המעבר הזה בין ההגנה לקישור הוא לא האזור החזק, הוא לא הייתי אומר הדבר החזק של ביתר ירושלים. הבצק לא כל כך מדויק, לפחות לא עד עכשיו. איינבינדר. קש, עושה את העבירה, הייתה שם עבירה, אבל צריך לעבוד קשה כדי לעבור את הבחור הזה. גם צריך לעבוד קשה, אבל גם איינבינדר, הוא השעה את המסירה שלו, כי התנועה של אייסטר לא הייתה מספיק מהירה, ולכן הוא ככה די הסתרבל עם האירוע ושמר על הכדור. היה צריך לשחרר אותו יותר מהר, ואז אתה מחזיק את הכדור יותר מדי, מיד יש לך את הדוברמן הזה שמתנפל עליך. עכשיו לא במשחק, אבל הנה עכשיו הוא בועט כדור טוב לשער שכמעט כמעט מוצא את גלאזר לא מוכן, אבל הכדור הזה יוצא החוצה. ארבעה שערים יש לעידן ורד עד עכשיו בעונה הזו, הוא הכובש המצטיין של ביתר ירושלים. אני מניח שזה יהיה סנטימנטלי מאוד עבורו לכבוש מול מכבי חיפה. גדל בביתר ירושלים, אליה הוא חזר, העונה אחרי אפיזודה מעניינת. תשמע, הוא היה במקומות מעניינים, גם בסרביה וגם בקנדה. ונקובר. כן. אני כבר אמרתי באחד השידורים, שאני חושב שהוא חזר לארץ, שחקן יותר טוב מהשחקן שיצא. בדרך כלל המשוואה הזו היא הפוכה, הם יוצאים יותר טובים וחוזרים פחות טובים. אני חושב שלגביו הוא חזר טוב. הנה
אחת הסיבות לכך שהכדורגל עדיין לא באמת במקומות שאנחנו רוצים שהוא יהיה בערב הזה, אין כנראה מספיק אוויר בכדור. השחקנים מבקשים להחליף אותו, והשופט נענה. אולי נראה את מולינסטיין מחייך יותר עם הכדור החדש. הכל מושלם כאן עמיחי, אנחנו צריכים רק גולים. יש משחק. כדור חדש. רובצק. רוי קיאט בנגיעה לברמוט. משתלט. פינטר שוב מחלץ את זה. יש פה כניסה חזקה של קגלמאכר, אלי טי שכטר, ויש גם כרטיס צהוב ראשון בערב הזה. הפעם פפיר לא מבטל. קודם כל הוא פשוט איחר לכדור, ולכן הוא מאחר בתזמון ומכשיל, והצהוב שלו הוא בצדק, אבל מי שהרוויח את כל המהלך הזה זה אייבינדר בעבודה מאוד מאוד קשה, ובסופו של דבר הוא מרוויח את הכדור, וכאן הכניסה המאוחרת של קגלמאכר ושכטר, ובהחלט יש לו גם עבירה וגם צהוב. צהוב ראשון העונה של האורוגוואי. שכטר מדדלו כהרגלו. ההליכה השכטרית שאנחנו מכירים. אני לפעמים מסתכל עליו כשהוא צועד ואני אומר רק שהוא לא ייפול. לא, לא, הוא יציב. עמרי גלאזר, אתה יודע מה, אולי זאת הבעיה שמכבי חיפה, שהכדור יותר מדי אצל השוער שלה הערב. הרבה מאוד זמן, ואני חושב שזה לא רק זה שזה אצלו, זה שהכדור לא יוצא הצידה למגינים, מסירות ביד, אלא כדור שהופך להיות 50-50. נכון. זה באופן. שוב אין אוויר בכדור, מה קורה? הדליל כאן בחיפה אולי גם משפיע על... לא יודע, אמרו לי שחיפה זה מישור החוף, לא? אמור להיות, כן. מיטב ידיעתי. כדורים חדשים, עיבודים ישנים. ומה עכשיו פפיר אומר? שהוא מרגיע שם את הרוחות. רואית את זה על איימבינדר ריאן, קגלמאכר עם הנגיחה, שוב ריאן שם, שכטר, נחזיר לקגלמאכר שרואית את זה קדימה, שם מנחם, הכדור עובר מקבוצה לקבוצה, וזה לא אמור להיות ככה. מורי. הכדור כמעט ולא נמצא על הארץ, ואני חושב שדווקא לשחקני מכבי חיפה יש את השחקנים שיודעים כן לבסס את המשחק ולהניע אותו. ביתר, אנחנו רואים את זה שבוע אחרי שבוע, היא לא מספיק טובה במשחק המעבר שלה, בהנעת הכדור שלה, אבל עדיין המשחק מבחינתה הוא בסדר. אייסטר לקלאודמיר. דור כהן ינסה להדביק את הכדור הזה, אבל גם קגלמאכר שם, וכהן דוחף אותו, ותהיה שריקה. קגלמאכר שם שרוע על הדשא, תופס את פניו. אבל הוא יהיה בסדר, אז שוב אנחנו נשאל אתכם, מי השחקן המצטיין בערב הזה? יחרו ותזכו בפרסים. החלוץ מתייבש על הספסל? לא רק היה לו את הנראה נינפרטר. יותר מחמם, פחות מייבש. מבצע, קונים סוג אחד ומקבלים שני סוגות נוספים במתנה. אופטיקה אלפרי. פרי פלייס רחובות. מעונות סטודנטים להשקעה. כוכבית 50-66. פרי נדלן. אלי רנטר. לא מדייק. ش
30 דקות מאחורינו, בואו נקווה שהשליש הרע מאחורינו. שתי הקבוצות האלה יכולות לשחק הרבה יותר טוב, עד עכשיו זה לא מספיק טוב. זהו קלטינס, מאבד גם את הכדור הזה, אבל איימינדר מתקן את הטעויות של החברים שלו. בואו נראה את עידן ורד עכשיו עם הסללום היפה הזה לשכטר. מה רצה לעשות שכטר? לא ברור לי. מכבי חיפה אומרת תודה ומרחיקה. לאודמיר לאיימינדר, הוא האיש המרכזי בביתר ירושלים, הוא נמצא כמעט בכל מקום. הפעם הוא מאבד. וצק לאתר, הוא עדה איתו. קאגל מאחר עכשיו שולח כדור ארוך ומעניין מאוד לעברו של סן מנחם שמתגנב מאחורי ההגנה, אבל בואו, באוויר במקום בכדור. אבל התנועה היא תנועה נכונה. ראיתי השבוע את צ'לסי מפקיעה נגד מנצ'סטר סיטי בכדור ארוך אחד מצוין שמבטל שני קווים, וזה מה שהיה לנו כאן, רק סן מנחם מסורבל מאוד. איינבינדר נשכב על הדשא, בצק טוען שהוא לא נגע בו, פפיר חושב שכן. מה שמאוד בולט בעיניי זה שמכבי חיפה מאוד לחוצה, היא לחוצה ועצבנית. בוא נראה אם הייתה פה עבירה. כן, נתן לו. כן, הוא נתן לו. הוא נתן לו. אני לא יודע אם זה עבירה מכוונת, זה במהלך הריצה, זה כרטיס צהוב. אני חושב שהוא נתן לו, ובמאבק ביניהם, בוא נראה את זה שוב. לא. אני חושב שהוא בכוח מנסה להשתחרר ממנו והוא כן פוגע לו בפנים. אוקיי. אבל תשמע, בסך הכל אנחנו רואים שחיפה מאוד מתוסכלת. התחלתי לדבר על העניין הזה, אני רואה גם את קהת עצבני במיוחד. כל הזמן מחלק הוראות, אבל לא הוראות, אלא טענות. ואני חושב שביתר מצליחה גם לעצבן את מכבי חיפה באגרסיביות שלה כמו עכשיו. והם צריכים, חייבים לייצר פתרון בחיפה. אם הכדור אצל ורמוט ברגליים, למה השופט מחזיר אותו לאחור? כאן היה חייב לתת להם את חוק היתרון. אני מסכים איתך. עטה. נטע לביא, לבצק. מכבי חיפה צריכה להתרכז במשחק, פחות בשופט. הוא לא הסיבה לכך שהם נראים פחות טוב היום. רואי קהת, לגילי ורמוט. השניים האלה יכולים לעשות כאן דברים גדולים. הנה הכדור הגדול לסן מנחם, ובמקום לבעוט הוא מנסה לפרגן, מוסה בועט, גם זה נבלם, אבל עדיין ההתקפה של חיפה בחיים עם נטע לביא. עכשיו קליימן ייקח את זה, והסערה חולפת. או, כדור רע של קליימן, בכוח ביתה רוצה להכניס את מכבי חיפה לעניינים. וצק, עבירה של שכטר, אין עבירה אומר פפיר. עכשיו אין עבירה, הוא אומר. המשחק רץ. דקל קיינן וקאגל מאחר, ככה המשחק מתעורר לו. שוב קאגל מאחר. איתיו יאמר לזכותה. פרוסטו ודי חונקת את המשחק של מכבי חיפה. נכון, ואנחנו יכולים לראות כשברמוט וקהת נמצאים קרובים אחד לשני, הם מצליחים לייצר דברים טובים, וזה היה האירוע האחרון, רק זה הגיע לא לשחקן שאתה רוצה שיגיע בחלק הקיבוי, זה הגיע לסן מנחם שלא תרגם את זה כמו שצריך, אבל פעולה משולבת של השניים הללו יכולה לייצר את הפיצוח שהם כל כך רוצים. שם של קלטינס, עוד טענות של קהת לשופט. ורואדה מאבד את זה, כדור לא טוב להייסטר. ורמוט. בצק. שוב ורמוט. ורמוט מחזיק את הגב. נטע לביא הולך על בעיטה מרחוק. זה הולך ישר לידיים של השוער, וכמו שאתה רואה נכון, ורמוט מסמן שם לספסל, משהו מפריע לו. יכול להיות שהוא לא יכול להמשיך. זה נראה כאילו או מכה בצלע או איזה מתיחה. רותם, מה עוד את יודעת לספר לנו על מצבו של ורמוט? גילי ורמוט ניגש לרנה מולנסטיין, מסמן לו, קורא לו, אומר לו, מאמן, אני לא יכול להמשיך, תחליף אותי.
תכף יתבצע החילוף הראשון של רנה מולנשטיין, אם זה יהיה גליינור פלט או קוויצה, תכף נראה מי האיש שייכנס. אני חושב שזה יהיה גליינור פלט שקיבל הוראה להגביר קצב שם בחימום. בינתיים מכבי חיפה עם ורמוט על המגרש, אבל הוא לא קשיר להמשיך. הוא ידע עדיין רועדה. עכשיו אייסטר צריך לבוא. איינבינדר הולך על ביתה, וגלאזר שולח יד ארוכה ועודף. סוף סוף ביתר בועטת לשער וגם כמעט פוגעת. עשה נכון איינבינדר, היו לו כמה אופציות, קיבל את הבחירה ללכת לכיוון השער, משחרר את הביתה. גלאזר עומד רחוק מהשער, אבל יש לו מוטות ידיים ארוכות, הוא משוחח על כל השער. אני אוהב את מה שאני רואה עם הילד הזה. אין ספק, וביטחון במשחק שלו. עצם העובדה גם שהוא עומד רחוק קצת מקו השער מצביעה על ביטחון גבוה. גם ביטחון וגם שימוש נכון בנתונים הפיזיים שלו. הנה הקרן שעולה והנגיחה שלא מוצאת את המסגרת. שכטר מול ריאן, ריאן מנצח במאבק הזה והולך קדימה. החזרה של וצק לא מדויקת, אבל לצ'ך יש עוד הזדמנות. עכשיו הוא מחפש את אתר עם כדור ארוך, אין נבדל, אומר הכוון. עטר הולך לכיוון השער. קצת עם הראש בקיר. חיפה פחות שחקן עכשיו. ורמוט לא יכול לשחק. בכל זאת הוא משחרר מסירה, אבל הוא רק עושה לעצמו יותר נזק. כבר עברו איזה 5 דקות מהרגע שהוא סימן שהוא לא יכול להמשיך. אז אתה יודע, חיפה צריכה להוציא אותו. חבל להחמיר את הפציעה של ורמוט. הנה, עכשיו הם מבקשים. רותם, מי יחליף את ורמוט? גליינור פלט הוא זה שהולך להיכנס. אז עכשיו של מכבי חיפה עוד פנה לוורמוט שוב, שואל אותו, אתה יכול להמשיך? ואמר להם, אני לא מסוגל להמשיך, תחליפו אותי כמה שיותר מהר. וגליינור פלט נזעק למערכה. תראה, כשאנחנו מסתכלים על הספסל שיש לחיפה, מיכאי, יש להם גם את רוקביצה, גם את מוגרבי, גם את גוזלן, יש לו, ופלט שייכנס כנראה, יש להם עומק אדיר בחלק הקדמי, וכמובן שהכניסה של פלט גם תשנה את הדרך שבה חיפה משחקת בשיטת המשחק שלה. אני מניח שאתר ילך הצידה ופלט ייכנס לאמצע כדי להיות חלוץ מרכזי 9 קלאסי. הנה הוא גליינור פלט, גם עליו יש כל מיני דיבורים שאולי אולי אלה המשחקים האחרונים שלו במועדון, כי בינואר הביא אולי מישהו אחר במקומו, אבל אני חושב שכל עוד הוא במכבי חיפה הוא באמת שחקן שיכול לתרום לה. אם הוא בריא, גליינור פלט ראוי לליגה שלנו. תראה, באר שבע זה דוגמה הכי קלאסית. סגל שחקנים עמוק, כשצריך אותך אתה מגיע ואתה מייצר תוצרת. אני חושב שהוא חייב להישאר בחיפה. יש לו 3 שערים העונה, הפעם האחרונה שהוא כבש הייתה במחזור השמיני בניצחון מול אשקלון. קיינן עם כדור לא מדויק. עכשיו עידן ורד, יש עבירה לורד. איינבינדר עוזרה לי, כדור טוב, גלאזר תופס אוויר, והנה 1-0 של עידן כהן. ירושלים 1, מכבי חיפה 0. גלאזר לא מצליח לקלוט בניסיון הראשון, וגם בניסיון השני זה בורח לו מהגוף, ולידור כהן נמצא שם כדי להעניש, וזה בהחלט עונש עבור מכבי חיפה. 1-0. בהחלט, יש כאן בהתקפה אחת טעות כפולה של גלאזר. הוא ניסה לחטוף את ההקבעה הראשונה, הוא לא הצליח. הכדור השני היה כדור קל, לא כדור בעייתי, אבל בכל זאת הוא ברח לו, ולידור כהן מתנפל על הכדור. כאן הוא תופס אוויר, בניסיון הזה הכדור פשוט בורח לו מהחזה, ולידור כהן נמצא שם כדי לדחוק מקרוב פנימה. זה בסך הכל השער השני שגלאזר סופג במדים של מכבי חיפה, וזה מסוג השערים ששוער כועס על עצמו כשהוא רואה אותם. הוא גם כועס על עצמו, וזה השער הראשון שהוא סופג מהרגע שהוא נכנס לשער, שהוא שער רך. ועכשיו המבחן שלו, איך הוא חוזר למשחק הזה, כי אם המשחק הזה יפגע לשער, זה יפגע לו בביטחון, הוא בבעיה,
ובואו נראה כיצד מכבי חיפה מגיבה עכשיו, היא בפיגור, מערך שונה. בואו נראה עכשיו הדברים השתבשו לחיפה. שער שלישי העונה ללידור כהן, שמקבל סוף סוף גם קצת יותר אמון ביכולות שלו. זה משחק שלישי ברציפות שהוא פותח בהרכב, ראינו אותו מול הפועל תל אביב מוחלף עוד במהלך המחצית הראשונה, אבל בן שמעון נתן לו את הקרדיט גם בשבוע שעבר מול סכנין, וגם הערב הוא בעל שכרו. יש מחצית טובה ללידור כהן מעבר לגול, הוא מאוד מעורב במשחק. תראה, דיברו על כך שאודל היה אמור לשחק. אני חושב שמאמן יש לו פריבילגיה באימון עצמו לראות מי חד יותר, מי חד פחות. אני לא יודע אם אודל לא משחק בגלל שהוא חלה, ככה זה הדיווח שקיבלנו. אני לא מפקפק בו, אבל עדיין אתה רואה שלידור כהן חד במשחק. הוא מנסה לייצר דברים, ועכשיו הוא באמת קיבל מתנה ותרגם אותה. קלטינס עכשיו הולך קדימה. 5 דקות לסיום המחצית הראשונה. אני חושב שבסופו של דבר הקבוצה הטובה יותר ביתרון. תראה, אני חושב שהקבוצה... גם אם היא לא אימה יותר מדי על השער של גלאזר. תראה, בסך הכל הם באו, הגישה שלהם למשחק הזה הייתה מאוד מאוד חיובית. ותראה, מכבי חיפה, נכון עכשיו דיברנו על כניסה של פלט. אני רואה את אתר משחק לידו, זאת אומרת שמי שיוצא יותר שמאלה זה סן מנחם, כאשר קהת גם כן אמור להתחיל בקו ימין, אבל הוא נכנס לאמצע. חיפה עם 2 במרכז, ככה הם משחקים, 2 השחקני הקדמיים שלהם. שעושה את ההבדל בין שתי הקבוצות, לידור כהן, גם בשנה שעברה הוא כבש מול מכבי חיפה, אבל אז זה לא הספיק לביתר, שהודחה מול מכבי חיפה בסיבוב חטא של גביע המדינה. גם אז הוא כבש ראשון, אבל בניון וריאן הפכו את התוצאה והעלו את מכבי חיפה שלב. זה גם הסתיים בהנחת גביע. מיכאל, אומנם הכדור הוא בצד ימין, עכשיו הוא עובר למרכז, אבל אני חושב שגם לידור כהן ואייסטר ביחד, בגלל שקיאט נמשך לאמצע כל הזמן ומתחיל את הפעולות שלו אומנם מהצד, אבל כשהם מתגוננים הוא משחק באמצע, אני חושב שהם יכולים לנצל את היתרון שלהם על ריאן, ביתר צריכה לשחק דווקא דרך הגף השמאלי שלה יותר. דקות אחרונות כאן באצטדיון סמי עופר, דקות אחרונות של מחצית ראשונה שלא התעלתה לרמה גבוהה מדי, אבל הגול הזה, יש לי תחושה, יעשה לנו מחצית שנייה הרבה הרבה יותר תוססת ומעניינת. מכבי חיפה תצטרך להיראות הרבה יותר טוב, לא רק בשביל ניצחון, גם בשביל טקו. ננצל שוב את ההפוגה הזאת עם הפציעה של רלי כדי לשאול אתכם מי השחקן המצטיין בערב הזה. נכרו ותזכו בפרסים. מה שמאוד בולט, עמיחי, זה שחיפה מאוד מתוסכלת. ראית את העצבים, ראית את הריצה המטורפת הזו של אלירן עטר, ואני חושב שהפעולה לפני זה של סן מנחם היא גם כן לא הגיונית. הוא פתאום מרים את עוז רלי תוך כדי זה שאנחנו כמובן רואים את השאר שנובע מטעות, וביתר ניצלה את הטעות והיא מוליכה. קרדיט לרלי שבנה את המהלך הזה מצד ימין, וכמובן שהשאר הזה משמח מאוד את הביתרים. ולידור כהן, כן, כן, זה אתה שכובש כאן את השער הראשון בערב הזה. עוד עבירה, עוד כדור חופשי בזכות ביתר ירושלים, רואי קהת. גם זה צהוב, חייב להיות צהוב. והכרטיס כבר ביד של השופט. תראה, הדבר הראשון שבוניסטיין צריך לעשות בחדר הלבשה הוא קודם כל להרגיע את השחקנים שלו ואת הקבוצה שלו. הם עצבניים, הם לא משחקנים בסבלנות, וזה רק פוגע בהם. משחק מסוכן של רועי קהת, הרמת רגל גבוהה, בהחלט צהוב מוצדק מאוד. כבר 3 שחקנים של מכבי חיפה ראו כאן כרטיס צהוב הערב, קגל מאחר, קמיל וצה ורועי קהת. קלאודמיר וביתר ינסו לרדת להפסקה, אולי ביתרון של 2 שערים, מי יודע.
לא עם כדורים כאלה. אין לי בעיה עם הפס הזה של קלאודומיר, אבל מצבים נייחים, ההקפאות שלו, תשמע, אני זוכר אותו בעונה שעברה, מקביע בצורה פנטסטית. ראינו גם את הכדור הקרן וגם עכשיו, הכדורים שלו לא עוברים את השחקן הראשון. ניתן לו את הבננה שלנו במחצית. קדימה, אם זה יעזור לו. ריאן, עידן ורד, שכטר. שכטר הולך קדימה ויכול להפקיע, האם יש פה פנדל? פפיר אומר שלא, ואני רוצה לראות את זה שוב ושוב. יש פה עבירה ויהיה פה כרטיס צהוב לעוז רלי, עבירה על סן מנחם. שכטר עדיין זרוע בתוך הרחבה של גלאזר. זה היה הנטייה שלי, אולי פנדל, תכף נבדוק את זה. בינתיים נכנסנו לתוספת זמן של שתי דקות. מכבי חיפה עם ישמעיל ריאן, כדור טוב לרוי קיאט. האם חיפה הולכת לעשות את זה בשניות שנותרו? וצק רחוק מאוד מהמסגרת, ומכבי חיפה נשארת מתוסכלת. בוא נראה את המהלך הנהדר הזה של איתי שכטר שעובר את קינן. אני לא חושב, עמיחי, אני חושב שאם מישהו נוגע בו, זה דווקא דקל קינן כאן, אבל כאן, מאבק על מיקום, אני לא חושב שהייתה פה הכשלה. מסכים איתך, שכטר קופץ, וכאן יש עבירה ברורה של רלי על בסן מנחם, אז יאמר לזכותו של פפיר, שהוא עושה את העבודה בשני המקרים, ולא מקפח את ביתר ירושלים, אין כאן פנדל. לא קלה הייתה לשופט עם כמה שריקות שאולי הוא פספס, אבל בסך הכל את הדבר החשוב כאן הוא ראה, אין פה פנדל. שניות אחרונות, רועדה שוב מנסה לשלוח את שכטר. אייסטר, קאגל מאחר מקדים את שכטר גם הפעם, ועכשיו הוא גם פוגע בו בלי כדור. יש שם מאבק לא נעים בין שכטר וקאגל מאחר. סן מנחם, עידן מורי גולש יפה לכדור, השופט מציץ בשעונו ומיד הוא ישרוק לסיום המחצית הראשונה, וביתר ירושלים תרד להפסקה עם יתרון של 1-0. זה דופן. אני חושב שהחילוף הזה נובע כנראה מפציעה של דקל קינן, אני לא רואה סיבה אחרת לחילוף הזה. רותם תפענח לנו לעומק את החילוף הזה. זו בדיוק הסיבה שדקל קינן מוחלף. דקל קינן עלה עם זריקות למשחק הזה, הוא סובל מכאבים בברכו, לא יכול להמשיך, ולכן יד אבו בדיוק זה שנכנס במקומו. גם עדכון לגבי הפציעה של גילי ורמוט, סובל ממתיחה חזקה מאוד בגב התחתון, אומרים לי הוא אפילו לא יכול לעמוד. זה לא החלמה מהירה בינתיים. מכבי חיפה איבדה כבר שני שחקנים הערב, גם את דקל קינן, גם את גילי ורמוט עוד במהלך המחצית הראשונה. אבו עביד וגליינור פלט הם האנשים שנמצאים כאן כדי למלא את החסר. למולנסטיין נותר חילוף אחד, לבן שמעון יש עדיין את כל שלושת החילופים. המחצית השנייה משוחקת לה כבר עוד מהדקה. מכבי חיפה תצטרך לראות הרבה יותר טוב מהמחצית הראשונה, בוני. בהחלט. היא רוצה להשאיר כאן לפחות נקודה. בהחלט, היא צריכה לראות יותר טוב. אני חושב שגם היא צריכה לקבל הרבה יותר בשני המגינים שלה. אני חושב שגם ריאן וגם מוסה, כמובן, צריכים להיות הרבה יותר דומיננטיים במשחק שלהם, כדי לנצל גם את המרווח הזה שיש להם באגף. האמצע של ביתר צפוף, הם עושים עבודה מצוינת, גם קו ההגנה שלהם, ואני רואה דרך שני השחקנים האלה את היכולת שלהם לייצר פתרון. עם הכדור לדוד קלטינס, שחרר את זה לאיינבינדר. אולידור כהן, האיש שכבש כאן את השער היחיד במשחק בדקה ה-39. הכדור בורח לפלט וישאר של ביתר. נזכיר שוב, ביתר ירושלים לא ניצחה באף משחק חוץ העונה, והיו לה כבר 10 כאלה בכל המסגרות. מכבי חיפה לא הפסידה בבית מאז ה-24 בינואר. רצף של 19 משחקים בכל המסגרות, גם באצטדיון סמי עופר, אף לא הפסד אחד מאז אותו הפסד.
הפסד לקריית שמונה. תראה, גם עכשיו הפס של לבצק, הרעיון היה טוב, הביצוע כושל, אבל שפת הגוף של השחקנים והדרמה שהם עושים כשהפס הוא לא מספיק טוב. אגב, זו פעם ראשונה שאני שומע במחצית את רעיון המחצית של המאמן, ותשמע, הוא לא אמר שום דבר מולינסטיין, והוא פתאום הזכיר לי מאמנים כאן אצלנו, שמחפשים את השופט ומדברים לו לעניין, לא דיבר לעניין. של מכבי חיפה. סדרה רעה מאוד של קמיל וצק, היו לו כבר יותר מדי הערב. עידן ורד ינסה להשתלט, אבל הכדור הזה קצת חזק מדי עבורו, וגלאזר מקביל. מי שיש משחק מצוין בביתה ירושלים זה אייבינדר, הוא זה שמזין את הקבוצה, הוא זה שמבסד, משחק מצוין נכנס, גם מרוויח כדורים גבוה במאבקים שלו וגם משפר אותם. עכשיו בצק מסר טוב לסן מנחם, יש לו את הזמן להגביע, אבל הוא לא עושה את זה מספיק טוב. חדור חוץ לזכות חיפה, סן מנחם חייב לשפר את הכדור האחרון שלו, יש לו מהירות, יש לו כושר גופני טוב מאוד, הוא מגיע למקומות, לשליש השלישי, הוא צריך לייצר ביצוע הרבה יותר טוב. כנראה, ואתה יודע מה, בעמדה הספציפית הזו, אנחנו רואים אותו עכשיו עומד הרבה יותר על הקו, אני חושב שעדיף לסרק כיבור רבי בעמדה הזו. מנחם רוצה לחכות לחבר שלו שמועל את הענן, אבל פפיר אומר לו, שחק חביבי. אבו עביד מחזיר לגלאזר. כל הופעה שלישית של יועד אבו עביד בעונה הזו. פעמיים הוא עלה בהרכב בשלבים הראשונים של העונה. ומאז לא שיחק. אייבינדר. ביתר שולטת בקצב המשחק, מרכז השדה שלה מאוד חזק, השלישייה מזכירה את השלישייה מהעונה שעברה, מרוויחה כדורים, מבסס את המשחק נכון, גם לקלאודימיר יש משחק טוב היום. רלי. חשב שימשיך את התנועה, אבל זה לא קרה. גלאזר עם ביתר לא טובה. מצליח להקפיץ את זה לתוך הרחבה, מוסה מצליח להרחיק. יש שם משיכה. חברה. אבל ראינו את לידור כהן שיודע לייצר, ואמרתי לך שיש לו יתרון על ריאן. ריאן הוא לא מגן קלאסי במשחק ההגנה שלו, ולידור כהן מרגיש את זה, והולך על הראש שלו. משחק טוב היום לכהן. מסמן לו באמצע, ורד הולך קדימה, משחרר לשכטר, הנה הכדור שהולך פנימה, בצק מרחיק לקרן, עוד יציאה טובה של ביתר לא מתפרצת. אני חושב שקבלת ההחלטה של ורד הקשה הפעם לא הייתה נכונה, אני חושב שאייבנדר עשה את התנועה, הוא היה צריך להעביר לו את הכדור, הוא יכל להגיע למצב של ביתר לשער. ביתר תוקפת עכשיו לקהל שלה. יש פה 2,500 אוהדים של ביתר שהם מרעישים עולמות והם בהחלט נהנים כאן מהקבוצה שלהם בערב הזה. ביתר הגיע לכאן לחוצה מאוד, אבל זה אחד המשחקים היותר סבירים של העונה.
דן מורי. יציאה. פולנסטיין שובר את הראש. איך הקבוצה שלו תראה טוב יותר. יש יותר מדי שחקנים היום שרחוקים מהכושר הרגיל שלהם. בעיקר המשחק הקבוצתי לא עובד. עוד איבוד כדור של רועי קהן. הצלה של מולנסטיין שנשאר לו רק חילוף אחד. שכטר. רועבית. טוב מאוד, משחק טוב מאוד לשחקני בית"ר ירושלים. הם יהיו טיפה יותר מרוכזים, הם יכולים להגדיל את התוצאה. כחיפה, אתה יודע, התאהבו במחמאות שהם קיבלו והם נראים. אתה יודע, זה המשחק הכי גרוע שאני רואה אותם בעונה. אין לי בעיה עם זה שהם גם יכולים להפסיד, יש לי בעיה עם הגישה שלהם למשחק הזה. עד עכשיו. נופלט עדיין לא נכנס לעניינים. מיטל ורמוט בשלהי המחצית הראשונה. כדור טוב של סם מנחם ואלירן עטר. עטר משחרר את זה לבצק, מפה צריך ליבוד. זה הולך החוצה, אבל איכשהו זה גם פוגע בדרך לאחד משחקני ביתר, וזאת תהיה קרן. שישחקו יותר על אלירן עטר, הוא האיש מדייק במסירות לחברים שלו, הוא האיש שיכול להחזיר את מכבי חיפה לתמונה הערב. ואני אגיד לך איך אני חושב שהוא יכול לעשות את זה. אני חושב שהוא צריך ללכת לשחק יותר על הקו, ולבודד אותו באחד על אחד, כי יש לו את הכוח לעשות את הדריבל. למכבי חיפה אין יותר מדי שחקנים שיכולים לעשות את השינוי מאלה שנמצאים פה על המגרש בדריבל. הוא כן יכול לעשות את זה, וזה נראה רע עכשיו. אבל זה עדיין לא מונע מכם, הצופים בבית, לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה, שקחו את בחירתכם ותזכו בפרסים. לחסוך יותר לפנסיה שלך לא חייב להיות כאב ראש. דאבל קשוט, מיטת מיטב דש. פילה, הקולקציה החדשה, בחנויות ורדיימר ספורט. פילה. פור אברי גור, סובארו פורסטר 44, בכל דרך שתבחר. עוד כדור הולך לאיבוד. גם לבור יש משחק טוב עד עכשיו. זהו הייסטר. שכטר מאחר, קאגל מאחר קצת נפגע, וקאגל מאחר עצבני היום, עצבני מדי. עשר דקות, במחצית השנייה, עדיין אין בשורות מבחינתה של מכבי חיפה. אולי זה יהיה ניקיטה רוקביצה, שהגיע בקיץ מביתר לחיפה. היה הכוכב הגדול, אחד הכוכבים הגדולים של ביתר בעונה שעברה עם 14 שערים. מי יודע, אולי הוא יהיה האיש שיחזיר את חיפה למשחק. הנה גליינור פלט. תראה, דיברת על... הגיעה של רלי זה תהיה כיף. דיברת על רוקביצה, תראה, הרבה זמן הוא לא שיחק, אבל אני חושב שרוקביצה, היתרון שלו זה במשחק מעבר, לא במשחק צפוף. ולכן, מהשחקנים שיש בחוץ, יש שניים, אחד מהם צריך להיכנס, זה או גוזלן, או... תירס פורגבי. ג'אבר, גוזלן ורוקביצה הם המתחממים, פירס עדיין מחכה. אבו עביד לקגלמאכר. לחץ של קלטינס כמעט מרתיח את הכדור. עטר לנטע לביא. ריאן עושה את התנועה על הקו, הוא מקבל, שניים מולו. ישראל ריאן, כמעט בהם עזרה, הגבהה לעבר פלט, מורי מקדים אותו, וקלטין סופך את זה עד מוסה. הולך על בעיטה לשער, מוסה. יומרני ומאוד מאוד מאוד במדויק. כן, אבל לפחות ההתקפה התחילה בפעולה נכונה של ריאן. ריאן הלך והגביע את הכדור לכיוונו של פלט, כפלט הוא מטרה. גם עכשיו, הכדור של מוסה צריך ללכת לכיוונו של פלט, כפלט הוא שחקן עם משחק ראש מצוין. ומה שהוא עושה עכשיו זה לא חכם.
נגל מאחר עם כדור לעברו של פלט. יש כתובת עכשיו לכדורים הארוכים האלה. יד יד של אתר, חפיר שורף. אבל ראינו כשמשחק המעבר והנעת הכדור הם לא במיטבם, כדור ארוך יכול לייצר לך חצי הזדמנות ששחקנים מתבובבים ואפשר לגנוב את הכדור, וזו הסיבה שצריכים להשתמש להערכתי עם מכבי חיפה הרבה יותר בפלט דרך משחק הראש שלו. אבו עביד. ביאן. עושים לגלאזר. מגיע לגליינור פלט. קופינס חוטף לו את זה. לידור כהן. הוא יישאר של ביתר וכולם שם חושבים אחרת. אני חייב לומר לך שלי נראה שהכדור היה של ביתר עכשיו. זה מה שנראה לפפיר. נראה של מכבי חיפה לא מרפא, הוא ממשיך לעודד. יש עוד הרבה זמן עד לסיום ההתמודדות. עכשיו עידן ורד. הכדור שלו חזק מדי, לא מגיע לאן. זה רק 1-0. ביתר ירושלים לא יכולה להיות נינוחה מהתוצאה הזאת יותר מדי. הנה האיש היה אמור לפתוח, אבל התלונן על מחלה. אבל בסופו של דבר הוא כן ישחק חצי שעה, זהו ג'ואן אודל. צרפתי. של השופט, יש כבר 4 מוצרים במכבי חיפה. לכן עבירה שמחייבת כרטיס. כאן יש עבירה גם על עוז רלי, מצדו של סן מנחם. עליה לא משריקה שריקה. עודל מקבל את ההוראות מרם בן שמעון, תכף נראה. לא מאמין שהוא יוותר על לידור כהן שכבש את השער. אתה חושב נכון, כי זו העמדה שלו, אבל בוא נראה מה החילוף שהוא יעשה. בינתיים רועדה לכהן. עידן ורד מצטרף בפינה הרחוקה, האם לידור כהן יראה את זה ויעביר לו את הכדור, הוא מנסה לבד ומאבד. בדיוק 60 דקות מאחורינו. וזה יהיה איתי שכסר שיפנה את מקומו לטובת עודל. לא יודע אם שמעון פה לא לוקח סיכון גדול מדי שהוא מוותר על החלוץ הטבעי היחיד שלו. כן, קודם כל בוא נראה איפה הוא מציב את עודל, וברגע שהוא ייכנס למגרש נראה איך הוא משחק. אני חושב שהוא משחק איתו קדימה, אבל מיד נראה את ההצבה שלו. כן, נראה לי שהוא משחק בעמדה של שכטר. תראה, מבחינת היכולת שלו מול השער, הוא שחקן מוכח, הוא שחקן שיודע לעשות ולתרגם להזדמנויות, הוא טכני מאוד. בוא נראה איפה הוא השתלט במשחק. הנה הוא מקבל כדור כבר בעומק ההגנה ומפספס כאן הזדמנות לחילוף העונה. בהחלט, קודם כל התנועה שלו הייתה טובה מאוד, הוא קודם כל ברח בעמדת הנגדל בכדור הארוך, עושה את התנועה שלו פנימה, אני חושב שהתזמון שלו היה מושלם, גם המסירה, לא פשוט לתרגם את זה לשער, הפעולה שלו הייתה טובה, אבל לא מספיק טובה, כדור מצוין. כמעט כמעט החילוף הזה של בן שמעון מביא ל-2-0 שממנו למכבי חיפה כבר היה הרבה יותר קשה לחזור. כדור חוץ לזכות מכבי חיפה. זהו קאגל מאחר. רואי קיאט ואבו עביד. רצק
הייסטר, הנגיעה האחרונה, דווקא של ריה. מה שפררה עושה, קלאודמיר, הוא ממש משחק כאשר ביתר מתגוננת כקרוב מאוד לבלמים ומצופף, הם יוצרים קו של חמישה שחקנים. רואים אותו כאן, מזהה את התנועה של פלט, עכשיו הוא תוקף את הכדור. הנה פלט. לקיאת. מוסה. סן מנחם. קמיל וצק. איינבינדר לא נותן לו לנשום, ממש נדבק אליו כל הזמן. משחק מצוין לאיינבינדר. שוב קיאת, וביתר מכריחה את שחקני מכבי חיפה לשחק אחורה, ולא לעומק. זה פוטנציאל להפיצה. בוא נראה את קלאודמיר. עידור כהן דורר בצד שמאל. עודל גם נמצא שם. מול ריאן. קלאודמיר. מסירה לא מספיק טובה. רוקביצה, איש שייכנס במכבי חיפה. זה היה החילוף השלישי והאחרון של מולנשטיין. אם אני הייתי צריך לעשות חילוף, הייתי מוציא את סן מנחם ומכניס את רוקביצה, שולח את אתר לקו. זה לדעתי מה שהוא צריך לעשות נכון לעכשיו. בוא נשמע מרותם מה יקרה. אז ניקיטה רוקביצה הולך להחליף את רועי קיאת. מולנשטיין מזהה שקיאת לא במשחק הכי טוב שלו, וגם מחליט בעצם ללכת על כל הקופה, חילוף התקפי מאוד. רק צריך לזכור, לראשונה מזה חודשיים, ניקיטה רוקביצה, משחק ליגה ראשונה. תודה רותם, ראיתי לו השפעה. יש לו את היכולות להשפיע על מכבי חיפה, לניקיטה רוקביצה. ביתר יהיה אתגר גדול לסגור גם אותו וגם את ליינו פלט עכשיו וגם את אליר הנאטה. כל הכלים ההתקפיים על הדשא. ביתר עם קלטינס. לידור כהן מקבל את הכדור, זה גול. הנה הוא קיבל את הכדור, בוא נראה אם הוא עושה מזה גול. בוא נראה אם הוא עושה מזה גול! משחקים, לידור כהן עושה כאן צמד ורץ לחגוג עם האוהדים, שער גדול גדול גדול.
דיברנו על העניין הזה של ביתר ירושלים, עוד לפני המשחק יש את היכולת לצופף ולעקוץ, ואני חושב שקפטינס הוא זה שבסופו של דבר אחראי על השאר של עידו כהן עושה את זה. הם עובדים כל כך קשה שחקני הקישור של ביתר ירושלים, הוא מרוויח את הכדור, הכדור הולך קדימה, מיד נראה את החטיפה, כאן הכדור כבר מגיע לחיפולו. כאן אתה צעקת שעידו כהן מדבר, זה 2-0, נכון. עידו כהן בקום רוח. שם את זה בפינה של גלאזר, פשוט גול גדול, עודל עושה כאן בישול נהדר. אז ראית את המהירות שיש לביתר גם כשעודל מצטרף בתפקיד של שכטר, כדור מצוין של עודל, ויש לו משחק טוב מאוד לידור כהן, הוא חם, וברגע שהוא חם לכן הוא גם לא הוציא אותו, למרות שהוא הכניס שחקן שיכול לשחק בעמדה שלו, מול גלאזר, הוא כובש את השער, לטעמי עמיחי, המשחק הזה משחק, אני לא רואה את זה כבר חוזרת במשחק הזה. עוד מבט על הכדור הזה של קלטינס לאודל, הוא ממשיך אותו ללידור כהן, לאזר יצא אליו, אבל לידור כהן לא התבלבל, וכבש, והחגיגה הגדולה כאן היא בצהוב שחור, ומזכיר גם את ג'ואן אודל על הבישול הזה, זהו יומו הגדול של לידור כהן, 2-0 לביתר ירושלים, מכבי חיפה עכשיו בבור עמוק עמוק, בדרך. דרך להפסד, בית ראשון העונה, האם ניקיטה רוקביצה שנכנס ממש עכשיו יצליח להחזיר כאן את חיפה לחיים, זאת לא תהיה משימה פשוטה בכלל. תראה, מה שהוא עושה, הוא משחק עם אתר ועם פלט כשני חלוצים, רוקביצה צד ימין, צד שמאל משחק סן מנחם, אני חושב שהחילוף הזה הוא לא חילוף נכון, אני לא הייתי מוציא את קהת, גם אם יש לו משחק פחות טוב, כי הוא מסוגל בכניסה מקו שני לייצר משהו, יש לו גם את היכולת לתת כדור עומק, אבל אני חושב שבסך הכל, אנחנו מדברים בשבוע שעבר, אמרתי לך, אני חושב שביתר היו, זה היה אכזרי כיצד סכנין ניצחה אותם, ואמרתי לך, רן בן שמעון את המשחק הזה ניהל טוב מאוד, וגם היום, ואני לא חושב שהוא הפך להיות פתאום איזה מאמן גדול במיוחד, הוא מנהל את המשחק הזה טוב מאוד, ואני חושב שמאמנים צריכים לקבל זמן ולא בעבור תוצאה אחת, צריך לחפש את גורלם ולהחליף אותם. סבלנות. הערב הסבלנות משתלמת, ביתר ירושלים נראה טוב, הגיע עם תוכנית משחק מאוד מאוד נכונה וסדורה, היא פשוט הקבוצה הטובה יותר כאן מול מכבי חיפה, שמאז ינואר לא הפסידה כאן. כמו שחיפה פרוסה עכשיו, היא חשופה לעוד הקבוצה, כי היא משחקת לא מסודר, היא משחקת מפוזר, היא לא משחקת בשכל. ניצחון של ביתר הקפיץ אותה למקום החמישי והיא תהיה רחוקה שתי נקודות בלבד ממכבי פתח תקווה ומכבי חיפה ושלוש נקודות בלבד ממכבי תל אביב. אז אני מתחבר למה שאמרת לפני כמה דקות. מה היה הפיפזון של האוהדים בעיקר לפטר את המאמן רן בן שמעון? בואו נראה את אלי רנטה וסן מנחם. מכבי חיפה זקוקה לשער בצורה נואשת, אבל שום דבר לא מתחבר להם. עוד עבירה שם של פלט על מורי. בואו נהנה שוב מהגול הזה של מכבי של ביתר ירושלים כמובן. ההגנה הירוקה רק רואה איך עידו כהן מצטרף בצורה חופשית לחלוטין מהאגף. הוא מסיים את זה בקור רוח מול השוער ושם את זה ברשת. תראה, אחוז ניצול המצבים של ביתר ירושלים היום הוא כמעט מקסימלי, עמיחי. כן? לא הגיעו יותר מדי. לא הגיעו יותר מדי מצבים. הרגע שהקומת הכיבושים שלהם וניצול המצבים שלהם כמעט זהה, אז ביתר יש לה יתרון משמעותי היום מבחינת התוצאה, וחיפה באמת במשחק לא טוב, אבל זה לא סוף הסיפור. וגם כשאתה משחק לא טוב, אני חושב שיש ערכים שאתה צריך להביא אותם, יותר אגרסיביות, יותר חוכמה במשחק, אין להם את זה היום, אבל בוא נראה, אתה יודע, הליגה בשליש הראשון שלה. ביתר הולכת קדימה. רוצה להפוך את זה לערב בלתי נשכח, היא תכבוש כאן עוד אחד, זה באמת יהיה ערב בלתי נשכח.
עוד שגם עם 2-0 כל אוהדי ביתר יחיו בשלום. מזכיר לך שבשבוע הבא ביתר מארחת את האלופה הפועל באר שבע. היא רצתה לארח כאן לעיני 30,000 איש, אבל המנהלת דחתה את הבקשה הזו ואמרה שעל פי התקנון אי אפשר לארח רחוק מדי מהבית, והמשחק אמור להתקיים במושבה ביום שני הקרוב. אני גם חושב שלא היה קורה כלום אם היינו מגיעים לכאן שוב. אני חושב שזו אכסניה נהדרת, היה פה 30,000, חבל. עודל נכנס טוב מאוד למשחק, זהו הייסטר, ילך על בעיטה והידם של קלאסה. במכבי חיפה קצת יותר מרבע שעה לסיום. זהו מוסה, הוא אביב מחזיר את זה לגלאזר, לנופלט, למנחם. הוא עדיין נשאר ברגלי שחקני חיפה, ריאן. ריימן יוצא, ריאן תופף גם את הכדור הזה. עוד הזדמנות עבורכם, סוגרים את הקלפיות, לבחור שחקן מצטיין בערב הזה. של סן מנחם, תכף השופט יתחשבן איתו. בינתיים הכדור ברגליים של שחקני ביתר, ורד, קלטינס כבר על הרגליים. חושב שהגיע שם כרטיס צהוב לסן מנחם על העבירה האגרסיבית הזאת. בינתיים ורד, כדור נהדר לרלי, האם נראה פה את השלישי? צריך לדייק כדי שזה יקרה. חיפה הולכת קדימה עם ניקיטה רוקביצה. עטר מול מורי, עטר ילך לשער או שלא. שוב עטר שובר ימינה ושמאלה, הוא כבר מאבד את המומנטום. זהו בצק, נטע לוי, אף אחד לא לוחץ אותו, הוא הולך על בעיטה ולא מוצא את המסגרת. תשמע, הנה הכרטיס הצהוב של פפיר לסן מנחם על העבירה של לפני חצי דקה. כן, אנחנו רואים תכף עמיחי חילוף שרק את שמעון מבצע, הוא מכניס את קובי מויאל. אבל אני חושב שהאיש על זה אגב הגיע הצהוב, שים לב על העבירה הזאת, מוכרת מאוד. גם עבירה שבעיקר תסכול, אני חושב שקלטיס גם יש לו משחק אדיר היום, והוא נמצא בכל מקום במגרש. עכשיו בחילוף. דניאלה, ספרי לנו על החילוף. אז עזרה לי איזה שיוצא קובי מויאל להיכנס. חיכו בביתר הרבה זמן להזדמנות הנכונה להחזיר את קובי מויאל לעניינים. מזכיר שהוא לא שחק כדורגל בשלושת המחזורים האחרונים, מה שאומר קרוב לחודשיים, הוא מאוד חיכה לרגע הזה, היה פה נלהב. גם הוא המשיך כל הזמן לשאול את הספסל, נו מתי אני נכנס, מתי אני נכנס. אפילו אכל שתי בננות, אמר להם, אני לא לוקח סיכונים, אני בכל הכוח מחוזר. יפה, קובי מויאל, ששיחק, מיעט לשחק במכבי חיפה, אבל הוא היה במועדון הזה בשנתיים האחרונות. בפציעות הפריעו לשחקן הזה במהלך הקריירה, אבל כשקובי מויאל בריא הוא בהחלט שחקן לגיטימי, הוא יכול לעזור לביתר ירושלים. וקטיס הולך לשחק מגן ימני במערך עכשיו של ביתר ירושלים,
מעניין לראות. אבל בביתר יש קישור חזק מאוד עכשיו, באמת, עם קלאודמיר ומויאל וקלטין, תשמע, כל הקרנפים על המגרש. בהחלט, גם כל מה שעכשיו ביתר צריכה לעשות זה להרוג את המשחק הזה ולחזור עם ניצחון. במחזור הבא, מיכל, יש להם את באר שבע, וזה בדיוק יהיה אותו דפוס משחק, אתה משחקת עם קבוצה הרבה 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 יותר איכותית עם מכבי חיפה, יהיה מעניין לראות את ביתר ירושלים מתמודדת מולה. תכף נראה עוד חילוף. ירושלים לא עשתה פה איזושהי טעות, הנה, אני רואה את שכטר רץ לבן שמעון ואומר לו משהו וקוראים לסבו לרדת לספסל. לא מאמין. תכף, דניאלה, את יודעת האם סבו אכן ברשימה או לא? אז זהו, שאריק סבו לא ברשימה של ביתר ירושלים, ככה ממש כשהוא עומד על קו האמצע ורן שמעון תן לו הוראות אחרונות, אנשי ביתר פונים אליי, מבדעים את העניין הזה וקוראים לרן בן שמעון, אומרים לו שלא נעשה פה טעות שתעלה לנו במשחק, שינמון אבוחצירא בסופו של דבר יהיה זה שייכנס. סבו כועס, ובצדק, כי זה לא נעים לקבל את האות מהמאמן להיכנס ואז להיגרר החוצה בגלל איזושהי כנראה טעות טכנית. כן, יש פה טעות טכנית, לא ברור, הרי הוא רצה להשתמש בו. בוודאי. הוא רצה להשתמש בו, אני לא מבין איך ב-2016 דבר כזה יכול להיות. יכול להיות שאיתי שכטר הציל כאן את מכבי חיפה מהפסד טכני כשהוא רץ לבן שמעון. עידן ורד. עשר הדקות האחרונות כאן בסמי עופר. גארי קגלמאכר, 2-0 לביתר ירושלים, מצמד של לידור כהן, דקות 39 ו-68, ביתר ירושלים, שניצחה עד היום רק קבוצות פלייאוף תחתון, כמו אשקלון וכפר סבא ורעננה שהיא ככה על הגבול, היום זה ניצחון ראשון על קבוצה שנמצאת מעליה בטבלה, וזה גם ניצחון חוץ ראשון העונה. ובוני, זה אולי הניצחון שיוביל את ביתר ירושלים לדרך חדשה. זו בהחלט הזדמנות, אבל כפי שאנחנו יודעים, יש להם את באר שבע. בוא נראה, באר שבע יוצאת לסאות'המפטון, חוזרת. לא פשוט לשחק גם בזירה האירופית וגם לחזור לפה, למרות שהם עושים את זה נהדר. זה משחק הזדמנות לביתר לשנות את המומנטום של העונה שלה. בטח מגיעה הרבה יותר רגועה למפגש מול באר שבע. בעקבות מה שמסתמן כאן כניצחון. אני חושב, אני אומר חשוב, אני חושב שבשבוע שעבר הם שיחקו טוב, הם הפסידו, אפשר להפסיד, היינו, הם קיבלו שם הקיצה אדירה בספורית, אבל הם שיחקו טוב. מכבי חיפה בשבוע הבא תתארח אצל רעננה, שאף פעם לא קל לשחק נגדה, וכמו שמכבי חיפה נראתה הערב, היא הולכת כמה צעדים אחורה, בוודאי, בוודאי, מוכזבת מאוד ממה שהיא מציגה עד עכשיו. אולי המשחק הכי פחות טוב של מכבי חיפה. תראה, גם בדרבי כאן נגד הפועל הם לא היו טובים. זאת אומרת שקבוצות הן מתגוננות ומצופפות. הדפוס הזה חוזר על עצמו במכבי חיפה ובעוד קבוצות. בליגה שלנו למעט הפועל באר שבע. שמעון אבוחצירא ברשימות.
בוודאות, והוא יהיה החילוף הבא של רן בן שמעון. מכבי חיפה נראית כמו קבוצה שהרימה ידיים, חלק מהקהל כבר הרים ידיים, כי יש כאן לא מעט כיסאות מיותמים באצטדיון. דמיל וצק, גול באופן דחוף, זה מה שמכבי חיפה צריכה עכשיו. לא קרובה עדיין אפילו לא לאיום על השער. ריאן לבצק, רוקביצה מחזיר לו, אבל בצק משחק חלש מאוד היום. עוד איבוד כדור של פלט, והוא קובי מויאל שולח נהדר את קלטין. הנה החילוק השני של בן שמעון, הוא מוציא את עידן ורד ומכניס במקומו את שמעון אבוחצירא. הוא מעביר לדעתי את לידור כהן לצד ימין, נדל ילך לצד שמאל ואבוחצירא ייכנס לאמצע. ורד נתן את נשמתו היום, לא הפסיק לרוץ, לא הפסיק להטריד. הוא אחד מהשותפים להישג הזה של ביתר ירושלים כאן, עידן ורד. מפנה את מקומו לאבוחצירא. עבד קשה מאוד היום במשחק, כמו בכל משחק, הוא חרוץ, עובד. הנהירה החוצה נמשכת. הקהל של מכבי חיפה מרגיש שהספיק לו הערב הזה. אתה יודע מה, אני חושב שמבחינת השחקנים זה המסר הכי מעלים שהקהל יכול להעביר לשחקנים של מכבי חיפה. יש את אלו שנמצאים אחורי השער ולא מחזיקים לעודד, אבל רוב הקהל מאוד מאוד מאוכזב, וזו הדרך שבה הם מביאים את המחאה שלהם. אני חושב שחיפה הייתה פשוט לא טובה היום, הגיעה לה להפסיד את המשחק הזה. כל הגישה שלה למשחק לא הייתה טובה, היא הייתה מאוד עצבנית לאורך כל המשחק, וחבל, כי זו קבוצה טובה. ריאל ינסה לחתוב, כמעט עושה את זה לאבו עביד. מוסה, 5 דקות לסיום. של ביתר, האם אנחנו בדרך לשלישי? איינבינדר, אייסטר, מויאל, הם מסתפקים בשניים, אבל בצדק, עושים נכון, מחזיקים את הכדור. עמיחה, יש לך מעט מאוד שלבים במהלך המשחק שאתה יכול ליהנות ממנו. איך שאני רואה את זה עכשיו ביתר מבינה שחיפה לא במשחק, הם נהנים מהמשחק, הם מניעים את הכדור, הקהל שלהם יכול לצעוק עכשיו גם עולה, הם צריכים את כמה דקות לגמור את המשחק הזה, וחייבים לומר שהם ראויים לניצחון שלהם היום. יש פה עבירה על אבוחצירא, אין אומר פפיר. מכבי חיפה ממשיכה לחלק מתנות, ואם ביתר תהיה מרוכזת, השלישי יגיע. יש נבדל של אבוחצירא. שמסבירה את מה שמכבי חיפה היום הציגה לקהל שלה. הזדמנות אחרונה בהחלט לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה, אולי זה האיש שמקבל את הטיפול עכשיו. אתם בוחרים וזוכים בפרסים.
אנחנו רצף, יבואנית HP ספקטרה 13, המחשב הדק ביותר מבית HP. פוריפלייס רחובות, מעונות סטודנטים להשקעה, כוכבית 50-66, פורי נדל"ן. מבצע, קונים סוג אחד, ומקבלים שני סוגות נוספים במתנה. אופטיקה אלדרי. אבו עביד לגארי קגלמאכר. עוד כדור טועה. קמיל בצק. ועדיין. השול. אז כנראה שההבדלים בין שתי הקבוצות לא כאלה גדולים. תראה, ההבדלים בין רוב קבוצות הליגה הם לא כאלה גדולים. ואתה יודע, לקבוצות בכדורגל שלנו, ולא רק בכדורגל שלנו, קשה לשחק נגד קבוצות שמצופפות. אני חושב שביתר, מעבר לזה שהיא צופפה, היא שחקה חכם ונתנה אגרסיביות נהדרת במרכז המגרש. אני חושב שאם אנחנו צריכים לציין שחקנים, עמיחי, שני הבלמים של ביתר עשו משחק טוב, פררה, קלטינס, אייבינדר, הקשרים, ביתר, וכמובן לידור כהן שתרגם את ההזדמנויות שלו. ביתר במשחק נהדר מבחינתה. דוד קלטינס. איזו פליצה של קלטינס, שים את זה ברשת, כמעט שם את זה ברשת. עדיפה טובה של גלאזר. איזו סיומת זו הייתה יכולה להיות, ועדיין יש זמן לביתר להפקיע את השער השלישי. איזה הסתכלות, תקשיב, זה היה יכול להיות. פינאלי נהדר. סרטים. דוד קלטינס לא סופר את ההגנה של מכבי חיפה, לא את אבו עביד, לא את נטע לביא. גלאזר מונע כאן תפוסה. אפשר לומר שכשהתרגום של הביתה לא היה מספיק טוב, הוא הייתה לו פה הזדמנות נהדרת לכבוש את השער השלישי לביתה, והוא ראוי, אתה יודע, אם אני צריך לבחור את השחקן המצטיין, יש לי בעיה, אבל הוא קנדידט מאוד רציני בדרך שבה הוא שיחק היום. בהחלט משחק נהדר לקלטינס. תכף נראה כמה זמן פפיר מוסיף לסיוט הזה של מכבי חיפה ולהנאה הגדולה של ביתר ירושלים. 3 דקות תוספת זמן התחילו. עטר ינסה להגיע, אבל קובי מויאל מתופף ומקדים אותו, וגם יש נפתח. מה, חייבים לחזור לדקה הזאת עוד לפני השער, אני שזה היה אחרי השער, שרם בן שמעון רצה להכניס למשחק את סאבו, וברגע האחרון איתי שכטר רץ אליו, אנחנו גם הסתכלנו... לא, אני הסתכלתי עליך, אני רואה שאתה מחפש אותו. נכון, כי הוא לא ברשימות, ואנחנו רואים את סאבו, והוא לא ברשימות. בהתחלה חשבנו שזה סתם טעות טכנית שלא מופיעה בדפים שמכבי חיפה הדפיסה, אבל מבט לעומק, לרשימות של השופט, סאבו לא היה שם, ולמזלה הגדול של ביתר ירושלים, החילוף הזה לא התקיים בעצם. תראה, מי שרץ לרן... למרות שאגב, אם החילוף היה מתבצע, אי אפשר להשאיר רק את ביתר. כי גם השופטים אמורים להכניס רק את מי שברשימות. אני לא חושב שזה תפקיד של השופטים, זה דיון אקדמי. עמיחי, אני חייב לומר לך שלהערכתי, אני לא יודע מי העיר את תשומת ליבו של שכטר שרץ לבן שמעון, אבל אם הוא לא עושה את זה, ביתר ירושלים סופגת הפסד טכני היום. וזה אכזרי, וזה מטופש, וזה חובבני, והם צריכים לבדוק את עצמם. כן. שוב שיבדקו את עצמם אחרי ניצחון, ולא אחרי הפסד טכני, שהיה באמת שובר שם את כולם. רן בן שמעון בדרך לניצחון הכי גדול שלו בעונה הזאת, זה בטוח. והניצחון הזה מגיע לו לא פחות מאשר לשחקנים. הקרדיט לניצחון הזה מגיע למאמן שהגיע אחרי שבוע, מה זה אחרי שבוע? אחרי חודשיים של לחץ כבד עליו, כל העולם נגדו פחות או יותר, אף אחד לא מגן עליו, לא בתקשורת ולא מכיוון האוהדים. רן בן שמעון הצליח להתגבר על רעשי הרקע
והוא הגיע לכאן ועשה כאן ניצחון יוצא מן הכלל. אני חושב שהוא ניהל את המשחק בהמשך לכל מה שאמרת שאני מסכים איתו. אני חושב שהוא ניהל את המשחק בעיקר היום בחוכמה, וביתר לא גנבה את המשחק הזה. בוא נראה רוקביצה אולי עושה כאן שער כבוד. עדיין רוקביצה, קליין אוף קלט, הם לא רוצים לבעוט והם לא יפקיעו אם הם לא יבטאו. 10 שניות אחרונות, האם נראה כאן ביתה? שער כבוד למכבי חיפה. לא יהיה כאן, המשחק הזה מסתיים לו בניצחון 2-0, חד וחלק, בזכותה של ביתר ירושלים. ניצחון חוץ.